אל על מטיסה אתכם ליעדים הכי נחשקים בעולם, ועכשיו גם טיסה ישירה לבוסטון. בואו להריע במשחקי בייסבול מרתקים ולהזין למופעי ג'אז מדהימים, לצפות בלוויתנים הגדולים בסביבת החיים הטבעית שלהם, לנפוש באתרי הנופש הקסומים של קייפ קוד ולהתרשם מהשלכת המרהיבה והמפורסמת בעולם של ניו אינגלנד. ובנוסף, תוכלו להמשיך מכאן את החופשה שלכם למגוון יעדים נוספים, ועכשיו החל מ-$799 בלבד. אל על, הכי בבית בעולם.